ישבתי גובה 30 ומאית. מאיץ או מאית? מאיץ, מאי, כאילו פיליפן מלא. צד ימין שלך, קצת אסף יותר גבוה. מצייר. מעולה, קשר עין. אני פונה 20 עוד לצד שמאל, אתה יכול לפנות אחרי איתי אסף, ועוד מעט נפתח. אמיר, שעה 5 שלך, קשר עין. לוודא כל המאסטר ארם. אורות. מבנה ב' באוויר. אסף, בוא נדפס 35. קיבלתי. הקדמיים שלהם גובה 30 כרגע. הייתי מבקש גובה 25-30 להיות. בסדר גמור, אמיר, אנחנו נהיה 35. קיבלתי. 4-25,000. כן, סליחה. אמיר, אתם מאוד קרובים אלינו, תפתחו קצת, תעשו ימינה ושמאלה, תהיו 10 מייל מאחורינו, 10-15 מייל. אסף, מטפסים גובה 40, הם גובה 35. גובה 40. 4. שמונים מייל. הם 80 מייל מאיתנו. ממליץ לקרר את הטיל חום. ניכנס לדוג פייט מוד. דדי מח וחצי גובה 40, כבר אני עושה פאניק שנתקרב. ערן, אני חוזר אליהם, מתיישר אליהם. אסף, אני שם אותם 20 בצד ימין, אתה 20 בצד שמאל, שנפתח קצת בינינו. קיבלתי. אסף, תאשר. אתה לא רוצה שנהיה ביחד? שלילי, אני רוצה שנשים אותם בינינו. דדי הולך על הקדמי ביותר שמאלי, עדיין לא נעילה. ערן קח ימניים, אני קח שמאליים. דדי מגע. חיובי. פוק 3. אסף, על מי שיגרת? על הכי ימני או על השמאלי? אתם הולכים לאותו אחד. שמאלי. אוקיי, אסף, תנסה לנעול על, על הימני שלך. הוא ירה על השמאלי כבר. קיבלתי, בטח הוא כבר התגונן. אסף, אני ואתה פונים לאחור, פונים לאחור. אסף, תאשר פונים לאחור. שיגרתי גם על השני, פונה לאחור. מעולה. אני שומר גובה 30, עוד רגע אנחנו נפנה מאחורי אלה שלפנינו. אמיר, אתם לוקחים את הקדמי, אתם רואים שהוא לא נפל עדיין? גובה 7, כן. יורד בגובה. זה ההתגוננות שלו. תזכרו, בערך ב-25 מייל מהקדמיים, תפנו לאחור. לא יותר קרוב מזה. דדי, תן למגנה שני להיכנס. כן, כן, אסף, אנחנו ממשיכים אחורנית. ניקו, אתם נכנסים. לא רוצה נעילה, אני יורד ויוצא. מזהה גובה 26 ו-23 רודפי, בפרס על שני מטוסים, גובה 30 ו-29. ארבע צה, אסף, אנחנו נפנה יחד עם המבנה של ניקו. ארבע צה. לכיוון אותם מטוסים. קיבלתי. ארבע יוצא, ארבע יוצא.
קשר עין איתך אחד. מעולה, אנחנו כבר נפנה. ניתן להם עוד טיפה ואז נפנה. שים לב לא לצאת מהעיגול. חיובי, חיובי. אני אפנה דרך צד ימין עוד רגע. ארבע מאוים, ארבע מאוים. ידי פונה דרך צד ימין בגובה 30. עוזר לעזור לארבע. אסף, אתה פונה יחד איתי? חיובי. מעולה. תעשה את זה רחב. אנחנו מתעצבים איתכם בגובה, בגובה אנחנו נטפל 35. קיבלתי, אנחנו סביב גובה 27. קיבלתי, דדי מטפל 35. דדי מגע עם הקדמי, 40 מייל. אסף, אני ממשיך טיפוס, אני מטפס גובה 40. שים לב למטרות גובה 27 שמתייחסות אלינו. חיובי, אני נעול על ה-27 הכי שמאלי. ארבע יוצאים. קיבלת אסף, אני נעול על ה-27 הקדמי. פוק 3 גובה 18. אסף, קח את המטרה הימנית בזוג הכי קדמי ביחס אלינו. אני לקח את השמאלי. קיבלתי. אני מכניס אף ומשגר עוד רגע. מכניס אף ומשגר. ארבע צא. שימו לב ממבנה בית. ארבע תצא. דדי שיגר, פותח שמאלה. ממבנה בית שתיים הגנתיים, שתיים חוזרים. ארבע יוצא. הם פנו לאחור, הם פנו לאחור. אסף, אני בא יחד איתך, פולניה שלך. פתח ימינה, אני לוקח שמאלה. דדי מתגונן, אני פונה לאחור. מתגונן, פונה לאחור. מה קרה? אין המניאק. פונה לאחור. נו, תן לי מישהו. נו. אסף צריך עזרה, אני בגובה נמוך. בא לעזור, בא לעזור. אחריי רץ מישהו בגובה 12. פנה לאחור. נועל אותו. אסף בוא נחבור, אנחנו לבד. מאה אחוז, אני כרגע מנתק לכיוון 060. 0-6-0. בוא נפנה לאחור ונלחם. זה קצת קרוב, לא? כן, אבל הם כולם ברדיפה אחרינו. היו הייתי. אחריך.
שימו לב, מבנה בית מספר 2, צפון מערב הבועה, מגיע עם אויב על השש שלי, חייב עזרה. נתן, אתה כאן? לפחות טיפלתי אחד מהם. הם גדולים השדרנים. כן, כיף להקשיב להם. יפה, פלג. אנחנו רואים את זה בדיליי. כן, כן. דיליי שבערך זה חצי דקה, דקה, משהו כזה. And once again, with Bob. Man, once again, we are down to one pilot. And one pilot who is also down to nothing but guns. And unfortunately, Peleg's missile went into the trees there, and you got a 120 from Wolf coming out from the north on him, and he's surrounded, unfortunately. Peleg, אתה עדיין בחיים? עכשיו נפלתי. אתה עושה לנו ספוילר. יופי, מעולה, יפה מאוד, השתפרנו, השתפרנו, טוב. כמה הפלנו? הפלנו להם, אני לא זוכר כמה, אבל הפלנו להם איזה שניים, שלושה. אחד. אני הפלתי אחד. כן, אבי הפיל, יפה. הולך להיות עכשיו ראיון עם המובילי מבנה. מי היו מובילי המבנה? דדי. כן, יש רעיון בסטרים. צריך להגיע ל... כן, צריך להגיע לדיסקורד שלהם. אז אנוכי, דדי, ניק...